פעם אריזה, ישב באיזה ברית מילה. המועל בא, בירך על המילה, נהיה לחץ שמה, לא עלינו התינוק נפטר. מה זה צרחות, צעקות, במקום ברית מילה נהיה הלוויה. רק ממחייך, האריזה, חייך. השם ירחם מה קרה לרב, אולי הרב לא הבין. הסבירו לו הרב, התינוק, הרב, אריזה מחייך. מה אתה מחייך? קרא לבעל ולאישה, בואו רגע, בואו. תגידו, אם רבי יוסף קארו היה מתארח אצלכם, הייתם שמחים? בטח כבוד הרב. ואחרי שהיה הולך הייתם בוכים? מה פתאום הרב הזה? זכות גדולה. אמר, תדעו לכם, התינוק הזה, זה היה רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו כשהיה קטן, לא עשה ברית מילה בגיל 8 ימים. הוא לא הרגיש טוב, אז דחו לו את הברית. זה מותר לפי ההלכה. אבל בשמיים יש אחד, שאם לא עשית ברית מילה בגיל 8 ימים, אתה לא יכול להיכנס שם. אז כשרבי יוסף קארו רצה להיכנס לאחד, אמרו לו, אתה חייב לחזור בגלגול, לעשות ברית בגיל 8 ימים ועד לחזור. אז מה אכפת לך? אמר לה שרבי יוסף קארו היה בבטן שלך 9 חודשים, עכשיו יצא לשבוע והלך. איפה הפסיקו לבכות? זה צריך להבין, אנחנו לא מבינים כלום מהחיים שלנו. אנחנו לא מבינים למה השם לזה נתן, לזה לא נתן, לקח לך, לא נתן לך, מה תפעיל? פעם היה מישהו אצל בבא סאלי עליו השלום. אמר לו, כבוד הרב, הילד לא מדבר, כבר בגיל 7-8, לא מדבר הילד. אמר לו בבא סאלי, מה עושה השם הכי טוב? אמר לו, כבוד הרב, אתה צדיק, תגזור שידבר. כבודו בטוח? אמר לו, כן. בבא סאלי לקח את הטלית שלו, כיסה אותו, אמר כמה שמות, הוריד את הטלית, השם ירחם, רק פתח את הפה, הילד לקלל את אבא שלו, את כל מי שנמצא שם. מה זה כללות? לא יודע איפה למד אותם. אבא, מה לבבא סאלי, תחזיר אותו כמו שהוא היה. לא תעזוב אותו. עכשיו איך תהיה בנט כזה. תבין, צריך להבין. אנחנו לא מבינים, השם הוא הכי חכם בעולם. לפעמים אנחנו חושבים שלצערנו, לפעמים ככה אנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים ממנו. וואלה, אם זה היה תלוי בי, לא היה ככה וככה. תדע לך, רק אמן תלוי. אל תגיד אם זה היה תלוי, ביטלו אותך כמו אמן. אם קרתה מציאות בעולם, מי עשה אותה? השם. לא ראש הממשלה, לא שר האוצר, לא. מי עשה? השם. אז מי אתה שתגיד, שמע, אם זה היה תלוי בי? רגע. אז אם זה היה תלוי בי, אתה לא מסכים עם ההנהגה שהשם עושה? אתה חושב שאתה יותר חכם ממנו? אתה טוען לשם הטובה. השם הוא הכי חכם בעולם. הוא יודע בדיוק מה לטובתנו. הוא יודע בדיוק מה טוב לך, איזה אישה, איזה ילדים, איזה סוג עבודה, איזה איסורים טובים לך, אין מה לעשות. אנחנו רק קשה, אנחנו רוצים הכל ורון. אנחנו חיים, רוצים לחיות בסרט.